שלום הפילוסוף והמחנך אחיה יצחקי. שלום וברכה. אנחנו סיכמנו בינינו שאנחנו נדבר על החשיבה הצבאית-ביטחונית של ראשית הציונות, או מראשית הציונות ועד ימינו. אז בוא בסדר. תתחיל ותציג את עמדתך, בבקשה. מעולה. תודה רבה. ברור לגמרי שכאשר המפעל הציוני מתחיל להתגבש כאן בארץ ישראל, ואף אחד לא עיוור לעניין הזה, מודעים מראשית הציונות לכך שיש בצד הערבי, קודם כל ערביי ארץ ישראל, אחר כך זה מתפתח יותר שמתגבשת תנועה לאומית מקבילה לתנועה הציונית, התנועה הלאומית הפלסטינית, ברור שבעולם הערבי יש שתי מגמות מנוגדות ביחס לאופציית המפעל הציוני כאן בארץ ישראל. כלומר, כל מי שחושב את המפעל הציוני, החל מהרצל ואחר כך ממשיכיו וגם מתנגדיו, מבינים שבצד הערבי יש תפיסות מנוגדות לגבי עתידו של העולם הערבי עצמו. כלומר, יש מנהיגות ערבית שרוצה לשמר את העולם הערבי בדפוס המסורתי אסלאמי פאודלי שלו, ויש מנהיגות אחרת שרוצה לקדם את העולם הערבי ולשלב אותו עם תהליכי המודרניזציה שאותם הם מכירים מהמדינות האירופיות. ולכן זה בא לידי ביטוי כבר בתפיסתו של הרצל באלטנוילנד, ואחר כך זה בא לידי ביטוי בצורה מובהקת ביותר בשיתוף הפעולה של ויצמן עם פייסל, כאשר גם ויצמן וגם פייסל כראשי תנועות לאומיות רואים את המפעל הציוני לא כמפעל עוין שיש להילחם נגדו מלחמת נצח, אלא הם רואים את המפעל הציוני כעובדה פוליטית שהולכת ונבנית, ומחשבים שאפשר לשתף פעולה עם התנועה הציונית, ושוב בלי מילים רומנטיות, בלי אהבות ובלי שנאות, אלא מנקודת ראות פוליטית, שעם התנועה הציונית אפשר יהיה לבנות דו שיח ודו קיום שיבצע או יעזור לתהליך המודרניזציה הפנימית בתוך העולם הערבי. מולם, מול הזרם הזה, עומדת תפיסה נגדית בתוך העולם הערבי, שזה ברור לגמרי, שהתפיסה הזאת היא מה שנקרא התפיסה בסגנון שבמערב קוראים לו האוריינטליזם האותנטי. כאשר אומרים מה היהודים רוצים להביא כאן למזרח התיכון, הם רוצים להביא כאן אוניברסיטאות, הם רוצים להביא כאן תעשייה, הם רוצים להביא מודרנה, הערבים לא רוצים את זה בכלל. מה ערבי רוצה? לשבת מתחת לצל על יד החמור שלו ולעשן נרגילה. ולכן יש זרם בעולם הערבי רציני מאוד, עם מנהיגות כמובן, שמתנגד לתהליך המודרניזציה, ולכן הוא רואה בתנועה הציונית כמי שמייצגת את תהליך המודרניזציה אויב שצריך להילחם נגדו מלחמת נצח. ולכן מראשית התנועה הציונית ברור לאנשי הציונות, להנהגה, שיש מולם תנועה לאומית או זרמים לאומיים מנוגדים. ולכן היחס אל השאלה הצבאית הוא נגזר מהשאלה איזה ציונות אתה רוצה לבנות כאן. האם אתה רוצה לבנות כאן את הציונות ההרצלאית ויצמנית, או האם אתה רוצה לבנות ציונות שהציונות עצמה תהיה חברת מצור מגויסת ותהיה בנויה במודל ובתפיסה של קונפליקט קבוע עם המרחב, קונפליקט שיקרין גם על היחסים בינה ובין המרחב, זאת אומרת היא לא תתרום למודרניזציה של המזרח, של המרחב, היא תהיה מבודדת מהמרחב, וגם כלפי פנים היא תיבנה בצל קונפליקט מתמשך. ולכן השאלה המעניינת והחשובה היא מה תפקידו של הכוח הצבאי
ולכן איך הכוח הצבאי הזה צריך להיות בנוי. האם הוא צריך להיות בנוי ככוח צבאי שנלחם מלחמת חורמה נגד המרחב, ובעצם דואג למצב של בידוד קבוע של התנועה הציונית מהמרחב שבתוכה אנחנו נמצאים, כלומר מהמזרח התיכון, או האם התנועה הציונית צריכה ליצור כוח צבאי שהתפקיד שלו יהיה לפגוע בצד הערבי שרוצה קונפליקט, ובכך לאפשר לצד שמעוניין במסע ומתן להיכנס למסע ומתן, לנהל את המסע ומתן הזה ולפתח מערכת של דו קיום על פי דרכו. ולכן השאלה היא לא האם יהיה כוח צבאי או לא יהיה כוח צבאי, זה לא השאלה. השאלה מה המבנה של הכוח הזה, האם זה כוח שבנוי כדי להגיע לעימות עם גורמים עוינים ואחר כך לפתוח פתח למי שמוכן לשיתוף פעולה, או האם הכוח הצבאי, הפונקציה שלו, התפקיד שלו יהיה ליצור קונפליקט קבוע שבתוכו התנועה הציונית תהיה מבודדת לחלוטין מהמזרח התיכון ולא תוכל לתרום את תרומתה לתהליך המודרניזציה של המרחב כולו. בעניין הזה, קיר הברזל, לעניות דעתי, בתפיסה של ז'בוטינסקי, הוא הרעיון המרכזי שהתנועה הציונית צריכה לקום כאן במזרח התיכון, כמו שאמרתי פעם ואני אלך עם זה הלאה, בתור בעצם המבצר הקדמי של האימפריה הבריטית במזרח התיכון, כאשר עסקת החבילה בינה לבין האימפריה הבריטית, זה לא סתם האימפריה, בין אותם גורמים באימפריה הבריטית שרוצים בשימור האימפריה הבריטית במזרח התיכון, הברית צריכה להיות שהאימפריה הבריטית נותנת לנו, so called, להקים כאן ציונות, אבל אנחנו מספקים לאימפריה הבריטית שירותי שלטון אימפריאלי במזרח התיכון. ולכן הציונות בבנייתה על פי ז'בוטינסקי מחויבת לברית ארוכה ועמוקה עם המשך האימפריאליזם הבריטי במזרח התיכון. וז'בוטינסקי כותב בקיר הברזל שבשום אופן אסור לתנועה הציונית לתמוך בתנועות שחרור מקומיות, וחס וחלילה לא להתיישב עם מגמה של ביטול נוכחות האימפריה הבריטית, כי זה מבחינתנו בגידה באותו כוח בריטי שנותן לנו את הגיבוי, ולכן אנחנו נהיה כאן השליחים של האימפריה הבריטית במזרח התיכון. מול זה, התפיסה הצבאית של ויצמן ושל ממשיכי דרכו היא, שאנחנו צריכים להיעזר באותם גורמים באימפריה הבריטית שרוצים לפרק את האימפריה הבריטית ולהקים את חבר העמים הבריטי. זאת אומרת, לתמוך כאן בתנועה ציונית מודרנית שתדע להתגונן טוב מאוד מול גורמים עוינים, אבל תראה את המשימה שלה השתלבות עם גורמי פיתוח מקומיים לקראת מודרניזציה של המזרח התיכון והפיכת המזרח התיכון כולו לחלק מחבר העמים הבריטי. זאת אומרת, גם בהתחברות אל האימפריה הבריטית יש כאן שתי מגמות מנוגדות. מגמה אחת שרוצה ברית עם נצח האימפריה, ומגמה שנייה שרוצה ברית עם מהלך שינוי האימפריה לחבר עמים בריטי. ולכן יש מי שמתחבר אל הקו של צ'רצ'יל ואלנבי, שהם אנשי האימפריה forever, ויש מי שמתחבר לקו של בלפור, שזה חלק מהתפיסה בתוך בריטניה עצמה, איך לעבור מאימפריה קולוניאלית למדיניות של חבר עמים בריטי. כלומר, המערכת היא מסובכת יותר, כי היא בנויה ממחלוקת פנימית בתוך התנועה הציונית, מחלוקת פנימית בתוך העולם הערבי, ומחלוקת פנימית בתוך הצמרת הבריטית. לכן זה לא משולש אנגליה, ציונות, הערבים, אלא זה שני משולשים
שיש ביניהם בריתות מנוגדות, ציונות של פיתוח, פייסלים בעולם הערבי ובלפורים באימפריה הבריטית, מול ציונות של מבצר, מול בהמשך אנשי המופתי והצ'רשילים והאלנבים שממנים את המופתי, כי הם יודעים שהוא איש נצח הסכסוך, ולכן הם ממנים אותו להיות המופתי הגדול בירושלים, ואחר כך גם נותנים את ההצעה למאורעות של 21. כלומר, התמונה, וזה הוויכוח הגדול שלי עם האופן שבו מוצגת התמונה על ידי אודי מנור. אודי מנור מתאר את זה בצורה מונוליטית. יש ציונות, יש עולם ערבי עוין, ולא, זה לא נכון, זה טעות ברמה ההיסטורית הבסיסית. הציונות מפוצלת, העולם הערבי מפוצל, והאימפריה הבריטית מפוצלת, ולכן הטעות הזאת של אודי מנור ממשיכה על ידי כך, שהוא אומר, אין הבדל היום בין הרשות ובין החמאס, כי אין הבדל בין אבו מאזן ובין סינואר, שזה באמת כמו להגיד בתוך התנועה הציונית, אין הבדל בין יגאל אלון ובין הרב כהנא, כי הם שניהם יהודים והם שניהם ציונים, אז הכל אותו דבר. ולכן יש פה טעות עמוקה בניתוח. עכשיו, מכאן אנחנו כאילו ממשיכים הלאה, אם התהליך הזה ממשיכים הלאה. כאשר מוקם כוח המגן, או מוקמים הדרגות בכוח המגן של תנועת העבודה, מבר גיורא, דרך השומר, ואחר כך דרך ההגנה, האלף בית של הכוח הוא, אתה פוגע רק בגורמים העוינים, כלומר בפורעים ובשולחיהם הפוליטיים. אתה לא פוגע באוכלוסיית שטח ערבית שלא מעורבת. זה ההבדל בין המדיניות של ההגנה והפלמ"ח, לבין מה שאחר כך הופך להיות הביטוי של הקו הרפוזיוניסטי, שזה העצם. כי ברגע שיש פעולה נגד יהודים, התגובה של העצם זה להכניס פצצה לתוך קולנוע ערבי. נהרגו 5 יהודים, אנחנו הורגים 50 ערבים, לא משנה מי, מה, מו, סופרים ראשים. לעומת זה, המדיניות של ההגנה ושל הפלמ"ח היא בשום אופן לא. אתה פועל רק באופן סלקטיבי, רק נגד מי שפגע, כלומר האגף הרדיקלי והשולחים הפוליטיים שלו. יש לזה גם מימד ערכי, אבל יש לזה מימד פוליטי עוד יותר חשוב, כי הבעיה שלנו בפעולה הזאת היא לא לדחוף גורמים פלסטינים שהם לא מעורבים ותומכים במופתי, ולהפוך אותם לאנשי מופתי בניגוד לרצונם. כי אם אתה פוגע בבן אדם שאין לו שום קשר ורוצח את הבן שלו, את האבא שלו, את האח שלו, ברור שאחר כך רגש הנקמה הופך אותו לאוהד של המופתי. ולכן אתה מבין, אתה מבין כאילו איך המערכת עובדת, כלומר, ורק כדי, מכיוון שהתחלנו את הדיון, אז רק הערת אנקדוטה, שהיה הוויכוח הגדול, למה האצ"ל לא יכול להתחבר עם הלח"י? כי האצ"ל הגדיר את הבריטים כשלטון אכזר, והלח"י אמר, לא, זה שלטון זר, כי הלח"י רצה להוציא מכאן את האימפריה הבריטית, והאצ"ל רצה לשנות את היחס של האימפריה הבריטית ליישוב היהודי. ולכן אחד רצה אימפריה בריטית פרו-ציונית, והשני רצה להוציא את האימפריה הבריטית מפה, ולכן ליצור את הברית האמיתית עם הגורמים הפלסטינים שמוכנים להידברות עם הציונות, ולכן יש לנו מכנה משותף אנטי-אימפריאלי. טוב, תראה, רגע, רגע. ההערה האחרונה שאמרת, היא בכל אופן לא מתאימה לתקופה שבגין עמד בראש אצ"ל. בתקופה לא. שבגין עמד בראש אצ"ל, המטרה של האצ"ל הייתה לסלק מפה את הבריטים. יכול להיות שזה נכון לגבי השלב הראשון, כשז'בוטינסקי התבקש על ידי אנשים שפרשו מארגון ההגנה ויעשו לארגון ב', התבקש לעמוד בראש ארגון ב', ואז הוא זה שטבע את המילה אצ"ל, ובאמת בינו לבין לפחות יאיר, שאחר כך היה מבחירי אצ"ל ואחר כך הקים את הלח"י, היו ביניהם חילוקי דעות. אבל תכף נגיע לזה. אני רוצה לעבור קודם לעניין הזה של המצב
נקרא לזה במזרח התיכון, יותר נכון בארץ ישראל. אתה באת ואמרת שהיו שתי מגמות בקרב הערבים, מגמה אחת מודרניזציה, פייסל ייצג אותה, מגמה שנייה להשאיר את את האסלאם הבלתי מודרני במצבו כמו שהוא, ובמובן מסוים, לפחות לגבי עמנו, מי שניצח זה המגמה הזאת של להשאיר את האסלאם במצבו זה, בלי קשר. לא, תרשה לי לחלוק. יכול להיות, אבל בוא נעזוב את זה לרגע. בוא נעזוב את זה לרגע. בכל אופן, מה שאני, בינתיים כל העניין הזה של המודרניזציה וכולי, אני לא בטוח שזה היה הנושא העיקרי, בוודאי לא אצל ז'בוטינסקי. מה שאתה לא עמדת עליו, זה ערביי ארץ ישראל. עכשיו, צריך להבדיל בכל זאת בין מגמות שונות בעולם הערבי, ופחות או יותר היה שם כל מיני מגמות של לאומיות, וגם בקרב ערבי ארץ ישראל, למשל ב-1905, נג'יב אזורי כתב ספר בנושא הזה, נכון. שהוא בעצמו, הם קיבלו את זה מלבנון ומהאוניברסיטה האמריקאית בלבנון, את כל הרעיונות האלה. אלא מה? התפיסה של ז'בוטינסקי שאותה אתה הצגת, לפי דעתי היא לפחות לא מדויקת, אם להגיד לא נכונה. התפיסה של ז'בוטינסקי הייתה זאת. זה שצריכים לעזר בבריטים וכדאי לעזר בבריטים, זה נכון. זה נכון לפני מלחמת העולם השנייה, כי הוא חשב שהצבא הבריטי הוא הצבא היעיל ביותר, הוא לא לגמרי טעה. בסך הכל הבריטים בבריטים האמריקאים ניצחו את הגרמנים פעם אחת וניצחו גם פעם שנייה. כך שזה לא היה טעות שהצבא שלהם היה צבא מקצועי. מה שז'בוטינסקי דיבר בקיר הברזל לפחות, זה על דבר אחר. ויש גם להבדיל בין ז'בוטינסקי עד מלחמת העולם הראשונה, ובין ז'בוטינסקי נקרא לזה אחרי שהתחיל המנדט בארץ. וקיר הברזל שכולם מתייחסים אליו זה ב-1923. נכון. 1923 זה המנדט. כבר ז'בוטינסקי יושב בבית סוהר, זאת אומרת הוא כבר נראה בעיני הבריטים פושע, ואחר כך לא נתנו לו לחזור ארצה. נכון. מה שז'בוטינסקי הדגיש בקיר הברזל זה שהתושבים שיושבים בארץ, שזה ערבים, ורובם מוסלמים, בלי קשר עם השאלה אם זה, אם היינו פעם פה או לא היינו פעם פה, אם אלוהים נתן לנו או לא נתן לנו, הם לא יסכימו שמישהו אחר יבנה פה מדינה. זאת אומרת, זה לא ככה היחס לבריטים, ואיזה סוג יחס לבריטים, ואיך יהיה עם הבריטים. יש פה עניין שבסופו של דבר, נניח שהבריטים ישלטו פה עד שישלטו, אבל הבריטים הרי קיבלו מנדט. ברור. קיבלו מנדט כדי בסופו של דבר, למה היה הרעיון הזה של המנדט? שהם יכשירו את אלה שיושבים בארץ ישראל, שהם יהיו בשלים כדי להקים מדינה. וכשתקום פה מדינה, אז הערבים לא יסכימו, שתהיה פה מדינה יהודית, כי זה מבחינתם שייך להם. והם לא יוותרו לעולם. זה, אתה מבין, זה בדיוק. רגע, תן לי. הם לא יוותרו לעולם. זאת אומרת, אם הם לא יוותרו לעולם, אתה לא יכול להגיע איתם לאיזשהו הסדר, אלא אתה צריך להרתיע אותם, אבל הרתעה רצינית. עכשיו כמובן שעניין ההרתעה בשבעה לחודש, הקונספציה של ההרתעה התגלתה כקונספציה שגויה. ויכול להיות, אני חושב שגם במלחמת יום הכיפורים היה אלמנט הרתעתי, פחות חזק מה שבשבעה לאוקטובר שנה שעברה, אבל גם אז היה אלמנט שהמצרים לא יתקיפו והסורים לא יתקיפו בלי המצרים, כי הם נרתעים בגלל עליונות אווירית שלנו, אבל כן. זה היה פחות מההרתעה הזאת. ההרתעה הזאת הייתה הרתעתית, אי אפשר להבין איך הם הגיעו למחשבה הזאת בכלל. אבל מה שאמר ז'בוטינסקי,
שאם יהיה לנו צבא יעיל ביותר, הכי יעיל בעולם, שיהיה צבא מקצועי שמפקדיו יהיו, תראה, הצבא שלנו, אם הוא מקצועי או לא מקצועי, על זה יש ויכוח, כי הרי זה צבא חובה, חובה זה לא מקצועי. יש אנשים אומרים, צריך לבטל את ההתנדבות, שיהיה רק צבא מקצועי, זאת אומרת, את החובה. מי שמתנדב, כמו במשטרה או משמר הגבול, אז זה יהיה צבא מקצועי. הבעיה של צהל לא שהוא מקצועי או לא מקצועי, אלא שהמקצועים הם לא מקצוענים. זאת אומרת, בשביל שהצבא המקצועי, ה-40,000 של צבא הקבע, יהיו גם מקצוענים, הם צריכים לקבל הכשרה מתאימה. בעיניי עכשיו, רגע נעזוב את ז'בוטינסקי, בעיניי לדרג האופרטיבי ולדרג האסטרטגי, אין הכשרה בצהל. יש הכשרה לדרג הטקטי. ובדרג הטקטי גם היא פחות חשובה גם, כי הדרג הטקטי יותר חשוב המוטיבציה, מה שאם יקבלו איזה, יקבלו בטירונות או בקורס מק"י איזה הכשרה כזאת או אחרת, כי השכל הישר שם הוא מספיק טוב. כמו שהיה בפלמ"ח, הרי בפלמ"ח לא הייתה שום הכשרה לדרג הטקטי, או כמעט לא הייתה הכשרה, הייתה. כמו שאמר הקולונל מרקוס, אבל הייתה מוטיבציה, והמוטיבציה וכמובן אינטליגנציה. זאת אומרת, הם באו מבתים טובים, קיבלו גם חינוך טוב, למדו גם וכו' וכו'. אבל כל העניין הוא שהמוטיבציה לדרג אופרטיבי ולדרג אסטרטגי כבר לא מספיקה. אלא אם אתה גאון, אבל גאונים כמה יש, בסדר. אז היה אחד או שניים, נניח שלושה, אבל זה לא מספיק. ולכן צריך לקבל הכשרה בכל תחום. זה נכון ברפואה, זה נכון בהנדסה, זה נכון בעריכת דין וכו'. זה פחות או יותר היה התפיסה שלו. אז נעזוב את העניין הזה של המקצועיות או לא מקצועיות. התפיסה של ז'בוטינסקי הייתה שבכל מקרה, בכל מקרה, ערביי ארץ ישראל לא יגיעו איתנו להסדר. ואני רוצה לסיים ולומר שזאת גם הייתה התפיסה של אחד העם, ולכן אחד העם מתנגד שבכלל יקים מדינה. צריך להיות במרכז רוחני, כי אם לא יהיה מרכז רוחני, תהיה פה מלחמה. כמו שאתה יודע, אבל זאת לא הייתה תפיסה. משפט אחרון. כן, בבקשה, בבקשה. כמו שאתה יודע, בשנים האחרונות אני מראיין הרבה מאוד אנשים, ובין היתר ראיינתי רבנים מנטורי קרתא. ואחת הטענות של אנשי נטורי קרתא, אני לא אומר שהם אמרו את הכל, אבל מי אומר את הכל? כל אחד מציג את העמדה שלו. לא. שלהקים מדינה יהודית, לפני בוא המשיח ולפני כל השינויים שאלוהים יחולל עם בוא המשיח, זה שפיכות דמים. ואנחנו נגד שפיכות דמים. זאת אומרת, אנחנו מעדיפים לחיות במדינה שישלוט במישהו אחר, מה שנגיע למדינה לפני בוא המשיח, שגם היא לא תהיה אולי מדינה יהודית, כמו שהם מבינים, אבל חוץ מזה, כל הזמן יהיו מלחמות. ואפשר לבוא ולומר, זה כבר אתה תקרא בספר שתקבל ממני, של גלגל המנוף של ההיסטוריה, שמי שיצר את העם היהודי, לא את העם העברי, את העם היהודי, היה יוחנן בן זכאי, אחרי חורבן בית המקדש, כשוויתר על הטריטוריה. הטריטוריה זה בית הכנסת והישיבה. נכון. מה החרדים אומרים? נמשיך בזה. מעולה. עבד מעולה. עבד מעולה. סטנה. בדיוק. ולכן, הרצל, כן. רגע, לכן זה עבד טוב 2,000 שנה, ימשיך לעבוד. בטח. על הרצל וז'בוטינסקי. רגע, לא, לא, ראינו כמה טוב זה עבד, היית צריך לשאול אותו. אז אני מגיע. אבל הרצל ואחריו ז'בוטינסקי ואחרים, אבל אני מדבר עכשיו על ז'בוטינסקי, ז'בוטינסקי בן ה-17, כשהוא הגיע לברן בישיבה, במועדון הסטודנטים היהודים ש... לא יכול ללמוד ברוסיה, וברן בא ואמר, אם לא נעלה לארץ ישראל, בן 17, יהיה ליל ברטולומאוס.
אומר, זה שואה כאילו. שואה, ושם נכון. הוא פגש את מרקו ברוך, והתחיל כל הרומן שלו עם מרקו ברוך. כן. זאת אומרת, אני מסכם ואומר, גם לחרדים וגם לז'מוטינסקי, הדעה הייתה שערביי ארץ ישראל, בלי קשר עם מוסלמים או לא מוסלמים, הם נוספים פה ואחרים לא יכולים פה להקים מדינה. האדמה שייכת לנו. אוקיי. הקבוצה הזאת, נאמר, של ויצמן ואחרים, כמובן אתה לא מזכיר מכל מיני סיבות, אני חושב שבן גוריון הוא האיש המרכזי, לא, אבל... בן גוריון היה הרבה יותר קרוב לז'בוטינסקי, תכף נגיע לזה. אני חושב בצד של ארגון הצבא, הוא לא כל כך היה קרוב לז'בוטינסקי. הצבא היה, הצבא, נגיע לזה, בכל אופן. נגיע לזה. נדבר איתך, אתה, יש לנו חילוקי דעות בדברים האלה. נכון. אבל מה שנוגע לויצמן, בלי שום ספק שויצמן העריך, גם משה שרת נניח, נכון. לא היה בהתחלה אישיות חשובה כל כך, אבל אחר כך נעשה חשוב עם הקמת המדינה, וגם אחרי הקמת המדינה, הם חשבו שאפשר להגיע להסדר עם הערבים. נכון. לסיום, גם בן גוריון, בניגוד למה שאתה אומר, הייתה תקופה שהוא גם חשב שאפשר להגיע איתם, והוא עשה איתם שיחות, וגם כתב על זה ספר, והגיע כן. למסקנה, אולי מוטעת לפי דעתך, שהגיע למסקנה שאי אפשר. עכשיו עוד הערה קטנה לך. בבקשה. העניין הזה של הכוחות שנקרא לזה, אלה שחושבים שאפשר להגיע להסדר הקימו. אז אמרת את בר גיורא, ואמרת את השומר, השומר. אמרת את ארגון ההגנה. אבל, ובניגוד לזה, אצ"ל הם אלה שחשבו שצריך, נהרגים 5 יהודים, צריך להרוג 50. במובן מסוים זה מה שקרה היום, שהרגו לנו 1,500, אז אנחנו צריכים להרוג להם 40,000. זאת אומרת, יש פה איזה אלמנט של נקמה גם. אבל מה שקרה לארגון ההגנה, וזה גם מה שקרה לצה"ל לקראת השבעה לאוקטובר, שהם נכנסו לאסטרטגיה של, אחר כך קראו לזה הכלה, אבל באותו זמן קראו לזה שמירה מאחורי הגדר. ואז היו חבר'ה דווקא מתוך ארגון ההגנה, אלה שהקימו את הפלמ"ח, שהבולט נכון. זה יצחק שדה. יצחק שדה והנודדת. לא, נכון. הוא הקים את הנודדת. נכון. למרות שהייתה נודדת לפני זה גם בעמק הירדן. אבל כן. היא הייתה פחות חשובה, כי החשוב הוא לא הנודדת, החשוב הוא יצחק שדה. שדה. אז עכשיו, יצחק שדה, כשהיה מפקד הנודדת במעלה החמישה קריית ענבים, הוא זה שיצא מהגדר, והוא זה שבעצם אמר שאם הורגים יהודי, צריך להרוג כמה ערבים, ולא צריך לתת להם לישון בשקט. לא, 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 סליחה. אם הורגים כמה יהודים, צריך לצאת מהגדר ולתקוף את הכנופיות באזור ההיערכות שלהם. לא, פה אתה לא טועה. להרוג ערבים. אתה טועה פה. רק שדה לא חשב שצריך להכניס פצצה לקולנוע ערבי. הוא אתה חשב טועה. שצריך להפעיל מודיעין ולתפוס את אתה הכנופיה טועה. בשטחי ההתכנסות. אתה טועה. אוקיי. וההבדל בינך לבני זה לא שאני מבוגר, רק מבוגר ממך, אלא מברוק. שאני ראיינתי לא את יצחק שדה לצערי, אבל ראיינתי את הסגן שלו. והסגן שלו זה אליהו בן חור. ואליהו בן חור, שאז קראו לו אליהו כהן ועברת את שמו לבן חור, אליהו כהן בין היתר, ולא רק אליהו כהן. אני ראיינתי שני אנשים שהיו בנודדת. אחד כן. מהם זה יגאל ידין, שהיה בנודדת של קריית ענבים, והשני, אני לא זוכר ברגע זה את שמו. ובין אוקיי. היתר יש הסיפור שהם עשו סיור והגיעו למרחוק, היה כפר ערבי והיה שם אורות. אז הוא אמר להם, תראו לתוך הבתים. אז הם חשבו שהוא עושה להם תרגיל, כי החבר'ה האלה של הנודדת
קיבלו עונש להגיע לקריית ענבים, כי זה מה שהם עשו בירושלים. אז כאילו הוא בודק אותם אם הם בסדר או לא בסדר. אז אמרו לו, הרי מה פתאום? אז ענה להם יצחק שדה, שהערבים יבינו שלא רק שלא נותנים לנו לחיות בשקט, לא ניתן גם להם לחיות בשקט. זאת אומרת, זה לא דווקא כנופיות, אלא איזשהו כפר שהיה שם. בכל אופן, אם אתה מדבר על הפוש, דהיינו פלוגות השדה שקראו לפלמ"ח, שעליהם פיקד יצחק שדה, ואני ראיינתי די הרבה אנשים מהפוש, הם היו נכנסים לכפר ערבי, לא דווקא פורעים. אחת הבעיות הייתה שהפורעים היו באים לכפרים, הם לא היו בהכרח מאנשי הכפרים. הם היו באים לכפרים על יד יישובים יהודים, פוגעים ומסתלקים. ואז נשאלה השאלה איך אתה מגיב. הפוש היה נכנס לאותם כפרים, יורים ימינה, יורים שמאלה, הורגים ומסתלקים. אבל הפרטים לא חשובים כל כך. מה שבהחלט חשוב, שהמרחק בין הלוחמים היה פחות גדול מהמרחק בין המנהיגים. זאת אומרת, אלה שהם לחמו גם בין הקיבוצניקים, למשל, ניקח את יגור, אז ביגור הייתה קבוצה שהם היו גם בפוש ואחר כך בפלמ"ח, והם היו מהבחינה הזאת של לפגוע בערבים לא פחות מאשר אנשי אצ"ל. אבל זה היה עד הספר הלבן. אם אנחנו, זה תקופת ז'בוטינסקי. אם אני חוזר פעם שנייה, אם אנחנו מדברים על תקופת בגין, האצ"ל לא התעסק עם ערבים, בתקופת גם לא היו כך בעיות עם ערבים אז, זאת אומרת, מ-45 ועד 48, הבעיה הייתה בריטים. התעסק עם גירוש הבריטים. בריטים. זהו, זה התוספת שלי לעניין. אוקיי, עכשיו, גם לגבי העניין, מה שאתה הערת וההתייחסות לעניין, גם מהחבר'ה של מאה שערים, של נטורי קרתא וזה. כשז'בוטינסקי אומר שאף ערבי בארץ ישראל לא יסכים לשיתוף פעולה עם הציונות, זה לא אמירה של הכרת מצב, אלא זה אמירה של גיוס מדיניות. כי ז'בוטינסקי יודע, וגם האחרים יודעים, שיש מאבקים פנימיים בתוך ערביי ארץ ישראל, והמאבקים האלה אחר כך יוצאים במלוא עוצמתם כמלחמת דמים פנימית בתוך התנועה הלאומית הפלסטינית, במאורעות של 36-39, וזה לא התחיל אז. כי היה ברור לכל מי שחי כאן בארץ, שיש הנהגה ערבית שהיא אנטי חזקה מאוד בסגנון המופתי, שאותו מינו הבריטים כדי ליצור מציאות שאפשר יהיה להגיד, אין סיכוי להסדר ציוני ערבי, ולכן הבריטים צריכים לוותר על הצהרת בלפור. אבל ידעו כולם, כולל ויצמן וכולל שרת וכולל אורלוזרוב וכולל גלילי וכולל יצחק שדה ואחר כך יגאל אלון כמובן, כולם ידעו שבעולם הערבי ובקרב ערביי ארץ ישראל, וכאן אני רוצה להדגיש את העניין, יש הנהגה ויש כוח ערבי שרואה בשיתוף פעולה עם הציונות לא חלום ילדות ומשאת נפש, אלא הם מבינים שהציונות חזקה, הם מבינים שהציונות מודרנית, והם כדי לשנות את חברתם שלהם, אפילו הם מעידים על זה לפני הבריטים, פרדסנים ערבים, כדי לשנות את חברתם שלהם, רוצים שיתוף פעולה. ולכן האמירה שבצד הערבי אין פרטנרים להסדר, היא אמירה שמבחינה הכרתית היא לא נכונה, אבל משתמשים בה כדי לנהל מדיניות מסוימת של התנגדות לכל אופציה של מסע ומתן. ואתה יודע, כי אתה גם ראיינת את יורם נמרוד, ויורם נמרוד עשה מחקר והראה שערב מלחמת העצמאות היו מאות כפרים ומאות שכונות שהיו מוכנות לשיתוף פעולה של אי לוחמה עם הצד היהודי, והיה דיון על זה
בינואר 48, מה צריכה להיות המדיניות? האם למדיניות סלקטיבית בלבד נגד אנשי המופתי ותומכיו, או מדיניות שטח של פגיעה רחבה ביצירת מאבק כולל? ולכן גם אנשי מהשאר, אנשי נטורי קרתא, כשהם אומרים לך שאם תקום מדינה לא על ידי המשיח, מעבר לעבודת האלילים שהם בתוכה, כמובן, יש בזה דבר אחר. האנשים של נטורי קרתא מאמינים שיבוא המשיח. ההנהגה של נטורי קרתא יודעת שאין משיח, אבל למה היא נגד המפעל הציוני? כי היא יודעת שבמפעל הציוני ייבנה יהודי כמוך וכמוני. ומכיוון שהם יודעים שהמהפכה הציונית היא המהפכה שבסוף הדרך תיצור את אורי מילשטיין ואת אחי היצחקי, אז הם מתנגדים לתהליך הזה התנגדות נחרצת, ומנמקים אותו בשם עבודת אלילים של משיח. לכן אל תתפעל מהאמירות האלה, כי באמירות האלה תמיד יש פער בין התודעה של המנהיגים והתודעה של הקהל הרחב. הקהל הרחב חושב שמחכים למשיח. המנהיגים יודעים שהתנועה הציונית היא תנועה שתבנה פה אומה מודרנית, בעלת מבנה דמוקרטי, בעלת תודעה מודרנית. הם מסתכלים מסביב, רואים טוב מאוד מה קורה לתנועות הלאומיות המודרניות באירופה, ואומרים חס וחלילה, אם הציוניסטים יקימו פה מדינה יהודית, בסוף נקבל את אורי מילשטיין ואחי היצחקי. ולכן הם מתנגדים לעניין, שלא תהיה שום אי הבנה בעניין הזה. וכמו שאתה אמרת בצורה נהדרת, שהיהדות עברה מהפך אדיר אחרי חורבן בית המקדש על ידי יוחנן בן זכאי, היהדות עברה את אותו מהפך על ידי התנועה הציונית. ולכן היום התנועה הציונית היא מהפך בתולדות היהדות, כמו המהפך של עזרא ונחמיה וכמו המהפך של יוחנן בן זכאי. רק יוחנן בן זכאי התאים את הקהילות היהודיות למציאות של חורבן וגולה, והרצל רוצה להתאים את הקהילות היהודיות למבנה לאומי מודרני, כמו שאנחנו חיים בתוכו. ולכן אנחנו, היהדות שלנו היא המהפכה הציונית. אני מדריך תיירים. כשאני אומר, נוסע עם תיירים באוטובוס, אני אומר להם, I am a Jew, אני יהודי. אני לא מאמין במיתולוגיה, לא של אל ולא של משיח ולא של התגלות. אני יהודי כי יש לי זהות לאומית, זהות תרבותית וקשר היסטורי. בלי אלים, בלי מיתולוגיה ובלי תיאולוגיה. כלומר, אני מייצג את יהדות הרצל, ולכן רבני אירופה התנגדו להרצל, ואי אפשר היה להכניס ציוניסטים לבתי כנסת, כי היה ברור לקראת מה זה הולך, ורק קבוצות מיעוט קטנות מאוד, כמו החבר'ה שיצרו את המזרחי ואחר כך הרב קוק, הבינו שזה נכון שהתנועה הציונית הולכת ליצור כאן מהפך עומק, אבל המהפך הזה יציל את הקהילות היהודיות מהמשך גורלם בגולה. ולכן אם היית שואל את ריינס או היית שואל את קוק, מה אתה מעדיף? שאחיה יגמור באושוויץ, או שאחיה יהיה כמו שהוא עכשיו, עובד בשבת, אוכל בשר עם חלב, לא מקיים אף אחת מהתרייג, כשהייתי בן 8 ימים חתכו לי, אבל זה לא היה בבחירה שלי. אז הרב ריינס היה אומר, אני מעדיף אחי החי כמו שהוא עכשיו, על פני אחי עם ציצית וכיפה יוצא מהכבשנים של אושוויץ. ולכן צריך להבין מה המשמעות של המאבק הזה ברמה הפילוסופית. אל תחשוב, רבני אירופה ידעו טוב מאוד לאן חותרת התנועה הציונית, ומה משמעות המהפך הציוני בהיסטוריה היהודית. ולכן הם ידעו שהתנועה הציונית הולכת ליצור יהדות חדשה. לא כמו שביבי אמר לאחד הרבנים, הם שכחו מה זה להיות יהודים. להפך, הם יהודי הציונות. ואתה, ממאה שערים,
שריד אנתרופולוגי של עולם הולך ונעלם. כי אם מחר לא תהיה ציונות מודרנית, חצי מהישיבות יתפרקו. אבל אם מחר לא יהיו ישיבות, התנועה הציונית תפרח. זאת אומרת, אתה אל תיקח את האמירות של נטורי קרתא בתור אמונה. הקהל מאמין, הצמרת יודעת שאמונה זה מכשיר להובלת קהל, ואת זה אתה צריך לדעת יותר טוב מכולם, כי אתה אוהב את אפלטון, גם אני. והמלך, הפילוסוף של אפלטון, הוא יודע שהוא מלך פילוסוף, אבל כשהוא מופיע מול הקהל, הוא הכהן הגדול. כי התפקיד שלו זה לשפץ את סיפורי האלים, שהוא יודע שאין אלים, אבל הוא יודע שבלי סיפורי אלים, הוא לא יכול לשלוט בקהל שלו, כי הקהל מאמין באלים. ולכן אם אתה אפלטוניסט, אז אתה מבין טוב מאוד את ההבדל בין הצמרת שמספרת לך סיפורי משיח, ובין האמת שיושבת אצלהם בראש. החבר'ה האלה כולם משכילים, כולם חכמים, כולם אינטליגנטים, וכולם מבינים טוב מאוד שהבעיה זה לא המשיח, אלא הבעיה זה הרצל. כי הרצל זה הסכנה. כי הרצל יוצר את המציאות העכשווית ששנינו חלק ממנה עכשיו. אז לכן צריך לקחת את כל הדברים האלה, מה שנקרא בפרספקטיבה נכונה, ובעיקר כשאנחנו לומדים את אפלטון ואת ספר המדינה, ושם ברור לגמרי מה ההבדל בין התודעה של הקהל הרחב, התודעה של השומרים, והתודעה של המלך הפילוסוף, וכמה צריך לעבוד כדי להוציא את השומר מתודעה של קהל רחב לתודעה של מלך פילוסוף, כדי שהוא יוכל להבין מה ההבדל בין מחשבה אמיתית על העולם, ובין איך אתה מגייס קהל שהוא לא מלך פילוסופי. זה כאילו לגבי כל הנושא של נטורי קרתא וכל המאבק התיאולוגי האנטי-ציוני. הבעיה שהיום בתוך התנועה הציונות ההרצלאית נוצרה מוטציה, זה פרופסור הס בפאנל שלך, נוצרה מוטציה, ולמוטציה שנוצרה בתוך התנועה הציונית, פה הדוגמה הביולוגית היא טובה, למוטציה הזאת קוראים גוש אמונים. והתנועה הציונית רצתה לשחרר את היהודים ממיתולוגיה, וליצור אומה מודרנית, רציונלית, ליברלית ודמוקרטית, והמוטציה שנקראת גוש אמונים חוזרת למיתוס, אבל בדמות מיתוס קטלני שהולך להפוך את התנועה הציונית למדינת יהודה, שגורלה יהיה כגורל בר כוכבא ורבי עקיבא. כלומר, הליכה ראש בראש נגד העולם על פי איזשהו חזון משיחי, וכאן דרך אגב ההבדל הוא מאוד ברור בין משיחיות לבין חזון. חזון זה איך אתה מתנהל בתוך העולם על פי הכוחות הריאליים שקיימים סביבך, ומשיחיות זה עבודת אלילים, זה האמונה באלים. יש הרבה אלים, מעט אלים, שני אלים, יש כל מיני וריאציות בעניין הזה של עבודת אלילים. ולכן במובן הזה אתה יכול להגיד שכמו שנטורי קרתא הם אנטי-ציונים, גם גוש אמונים הוא אנטי-ציוני. כי הציונות זה תנועה לאומית, רציונלית, ליברלית, דמוקרטית, שבנתה את המציאות הפנטסטית הזאת שנקראת מדינת ישראל מהתחלת הציונות ועד היום. אז זה בדיוק התוצאה. כשאנחנו שנינו יושבים אחד מול השני ומדברים ביום שישי בערב, זה התוצר של המפעל הציוני ההרצלאי. זה לא נטורי קרתא מצד אחד, שהם היום עלינו, על תקן של טפיל, ולא גוש אמונים, שהוא מוטציה מסוכנת ביותר. כי הוא במקום רציונליות חוזר לעבודת אלילים קדומה עם התוצאות הקטלניות של התהליך. עכשיו, אחרי כל הסיבוב האפלטוני הזה, נחזור לעניין של ז'בוטינסקי. ז'בוטינסקי לא טועה, ז'בוטינסקי חושב בדיוק כמו ויצמן, ובדיוק כמו אורלוזרוב, ובדיוק כמו שרת. אין ביניהם הבדל של ידע על העולם. יש ביניהם הבדל של רצון איך לבנות את התנועה הציונית. אתה מבין? רצון. זה כמו שתגיד לי, אלון חושב שאפשר לעשות פשרה טריטוריאלית, ודיין לא מאמין בזה. מה זה לא מאמין? הם שניהם גדלו עם ערבים. הם שניהם יודעים ערבית על בוריים. הם שניהם היו בפלמח, הם שניהם היו, הכל, הכל, הכל. אחד רוצה
לבנות ציונות אתונאית, אלון, ואחד רוצה לבנות ציונות ספרטנית. אבל הוא לא יכול לבוא לעם ישראל ולהגיד, חבר'ה, אני רוצה ציונות מגויסת מגיל 16, מגדנה ועד גיל 66, כל העם צבא וכל המדינה חזית. את זה הוא לא יכול להגיד. יגידו לו, למה? אנחנו רוצים לבנות פה חיי חופש, חיי דרור, לא חיי לעמוד בשלשות וקדימה יסתער. שצריך להילחם, נילחם. אבל נילחם כדי לבנות חברה ליברלית דמוקרטית מודרנית. לא נבנה כאן ספרטה. אז מכיוון שהוא לא יכול להגיד, אני ספרטני, הוא אומר, אין עם מי לדבר, כשהוא יודע שיש עם מי לדבר, ולא רק שהוא יודע שיש עם מי לדבר, אלא הוא דואג לגרש ולחסל את מי שאפשר לדבר איתו. שלא תטעה. אין הבדל הכרתי, קוגניטיבי, בין ז'בוטינסקי, ויצמן, שרת, אורלוזרוב ואבא אחימאיר. אין ביניהם הבדל הכרתי. הם כולם מכירים את העולם אותו דבר. זה כמו שני שחמטאים על הלוח. הם יודעים בדיוק כל כלי, מה הוא יכול לעשות, מה הוא לא יכול לעשות. הם שחמטאים על הלוח. אין ביניהם הבדל הכרתי. יש ביניהם הבדל ערכי. מה הם רוצים לעשות? אחד רוצה לבנות ציונות בעלת אופי דמוקרטי, ליברלי, שכשצריך מתגוננת, אבל מתגוננת כדי לשמור על עצמה דמוקרטית וליברלית, והשני רוצה ליצור מציאות אחרת. ולכן זה בא לידי ביטוי במאמר הממשיך שלו, שנקרא אני חנווני, שדיברנו עליו, שתנועת העבודה רוצה לשנות את המבנה של העם היהודי, מעם של מעמד ביניים לעם נורמלי. פירמידה נורמלית, עם ציבור עובד, עם ציבור יצרני וכולי, פירמידה נורמלית, לא רק להוציא את היהודים מהגולה, אלא להוציא את הגולה מהיהודים. וז'בוטינסקי רוצה שהיהודים ימשיכו להיות מה שהם היו בגולה. אז מי יעבוד כאן? הערבים. ואיך נעשה את זה? נעשה את זה על ידי כוח צבאי, ועל ידי זה שבעצם התנועה הציונית תהיה מסגרת קולוניאלית במזרח התיכון. אני אתן לך את הדוגמה הכי טובה שאתה רוצה. ההבדל בין ההתיישבות של עלייה הראשונה, שהייתה תחת הסמכות של הברון רוטשילד, לבין ההתיישבות של עלייה שנייה. המאפיין של עלייה הראשונה, זה היה מושבות בעלות אופי קולוניאלי קלאסי. אם הציונות הייתה נבנית בסגנון עלייה ראשונה, היינו מסיימים כאן כמו הצרפתים באלג'יריה. אתה יודע ואני יודע שבמושבות היו שלושה מעמדות. היו פועלים ערבים עונתיים, היו העיקרים, ומאליהם הייתה פקידות צרפתית ששלטה בהם ביד ברזל. הספרים של שולמית לפיד, חוות העלמות, ועל שם על יד ראש פינה, גיוני. וברור, לעומת ההתיישבות של עלייה השנייה, על הבסיס של קרקע לאומית, הון לאומי, עבודה עברית, ואז הקשר עם ערביי ארץ ישראל, הוא לא קשר של מעסיק ועובד, אלא קשר של שני שווקים סימטריים שמנהלים ביניהם דו שיח שווה. אז כאן אתה רואה את כל, ולא סתם, בהערת סוגריים, אנשי הרוויזיוניסטים התיישבו במושבות עלייה ראשונה, והשומר וההגנה והפלמ"ח זה התיישבות תנועת העבודה. כלומר, אתה רואה כאן, מה שנקרא שתי דרכים בציונות, לא עניין של אי הבנות, אלא שתי דרכים בציונות, איזה ציונות רוצים לבנות כאן. ומכיוון ששתי הדרכים האלה ממשיכות הלאה והלאה, אז אני חושב שכאן אנחנו מגיעים לאיזושהי נקודה מעניינת, שאנחנו יוצרים כמו מין שני אבות טיפוס. אב טיפוס אחד זה ויצמן, אב טיפוס שני זה ז'בוטינסקי, ועכשיו כשאנחנו ממשיכים בתולדות הציונות, אנחנו יכולים לשאול על מנהיגים שונים, האם הם ויצמניסטים, או האם הם ז'בוטינסקאים. כי אנחנו כבר... אני רק לשאול אותך. בבקשה. הוויכוח שהחזק שלו לא הפסיק עוד, אבל בעיקר היה, עד השבעה לאוקטובר, היה העניין הזה שקראו לו המהפכה המשטרית.
אז אני, וכיוון שאתה נמצא בקבוצה הזאת של נגד המהפכה המשטרית, אז בעצם אפשר להגיד שהוויכוח שאתה עכשיו מדבר עליו, הוא שהקבוצה הזאת שהיא באופוזיציה, שהיא הייתה נגד המהפכה המשטרית, זאת קבוצה ויצמניסטית, בול, והקבוצה בול. הזאת... הקפלניסטים, הקפלניסטים והאחים לנשק הם המאבק הציוני על המשך הקו הוויצמני-הרצליאני, שמולם עומד הקו של המוטציה שאותה מבילה רביעייה אחרת. הם לא ז'פוטינסקאים. הרביעייה של רוטמן, לוין, סמוטריץ', בן גביר וביבי הם לא ז'בוטינסקי. הם מוטציה משיחית, מוטציה משיחית שהולכת להוביל את ישראל לעתיד של בר כוכבא, שהגיבוי שלו היה רבי עקיבא, ושנינו יודעים לאן הם הובילו. זה מוטציה משיחית. ז'בוטינסקי הוא לא משיחיסט, ז'בוטינסקי הוא אתאיסט. ולכן יש הבדל עצום בין בגין לבין מה שקורה עכשיו עם ביבי. בגין בחיים לא היה הולך עם רוטמן, סמוטריץ' ובן גביר. הוא היה מתאבד לפני שהוא היה הולך איתם. אבל ביבי עשוי מחומר אחר לגמרי. ולכן, על אף שביבי הוא אתאיסט, מכיוון שהוא לא מוכן בשום אופן לגמור כמו אולמרט או כמו קצב, כי איום המשפט מאחוריו, הוא מוכן לרתום את הציונות למוטציה המשיחיסטית של הרביעייה רוטמן, לוין, סמוטריץ', בן גביר. כי זה לא מהפכה משטרית, זה מהפכת הציונות ממדינה ליברלית דמוקרטית, ציונות ישראל, להפיכת מדינת יהודה, שזה מדינה אוטוריטרית עם כיפה וציצית. מה שמציע מוישה פייגלין ומה שמציע הס, אני אגיד את זה בצורה מאוד גסה, אבל אני מקווה שתסלח לי, זה פשיזם עם כיפה וציצית. זאת אומרת, הכיוון שהם הולכים אליו הוא לא הכיוון של ז'בוטינסקי בגין, הם לא ממשיכי ז'בוטינסקי בגין. כל אנשי בגין סולקו מהליכוד. אם הם היום היו בליכוד, הם לא היו נותנים לביבי לעשות את זה. היו אומרים לו, תגיד, אתה לא נורמלי ללכת עם רוטמן ובן גביר? אנחנו ליכוד, אנחנו לא בן גביר, אנחנו לא כהניסטים. אבל מכיוון שביבי היום נמצא במצב שמאיים עליו משפט, הוא מוכן ללכת עם המוטציה הזאת, ששני הביטויים החזקים שלהם זה אצלך פייגלין ופרופסור הס, שאני לא יכול להתווכח איתם כי אני הזמנתי את הפורום. אבל אין אף אחד שמתווכח איתם, כי חיים אסה לא בנוי לזה, ודן סיון הוא כאילו מהנקודה של הצבא, אבל הוא לא נותן להם קונטרה במובן האמיתי, ואומר, בוא אני אסביר לכם לאן אתם הולכים. אתם הולכים לבנות את מדינת ישראל בפורמט של בין נוער הגבעות לכנופיות כהנה. תראה מה בן גביר עושה במשטרה, ודרך אגב, בהערת סוגריים, זאת הסיבה למה הרצי לא מתפטר, ולמה גלן שומר עליו, ולמה ביבי עכשיו רוצה להעיף את גלן כדי להעיף את הרצי. כי ביבי רוצה לעשות על הצבא את מה שבן גביר עושה על המשטרה. כלומר, לשנות באופן מהותי את המבנה של המדינה. ממדינה ציונית, ליברלית, דמוקרטית, למדינת הלכה עם כל האלמנטים הנדרשים. ועל זה העיד אלוף פיקוד מרכז יהודה פוקס, שהוא גמר את התפקיד שלו, מה הולך היום בשטחים. אז לכן, פה אנחנו במצב אחר, כי אני לא רואה היום את ביבי, ביבי היום הוא לא רוויזיוניסט, הוא כהניסט. אתה הרי בין היתר הזכרת את פרופסור אודי, אודי מנור. אודי מנור, ואתה נכון. הזכרת אותו בוויכוח. נכון, ויכוח קשה מנור. מאוד. אם בן אדם יכול להגיד רגע, לך תן לי לסיים. שהרשות היא כמו החמאס, מה זה מעיד? זה מעיד שבמערכת הקוגניטית, במערכת הערכות שלו, תן יש רגע. גם רציני. תן לי להמשיך את אודי מנור. אודי מנור, בבקשה. ברעיון שהיה איתי, הביא בין היתר חומר תיעודי, שרבין בנאום האחרון שלו שיבח את המתנחלים, זאת אומרת שיבח
את בן גביר, את הגישה של בן גביר? לא, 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 לא. טעות חמורה ביותר. רבין חשב שצריך לעשות פשרה טריטוריאלית, ולכן רבין הוא לא כהניסט. הזיה מוחלטת. כל סיפור אוסלו, כשנגיע לאוסלו, נדבר ברצינות על אוסלו. מי עשה את אוסלו לרבין ולמה עשו לו את זה? נגד מה שהוא רצה. רבין רצה שהמסע ומתן יתקיים בארצות הברית עם ההנהגה הפלסטינית שצמחה מתוך האינטיפאדה הראשונה, פייסל חוסייני, חנן אשראוי וסארי נוסייבה. ושם התנהל מסע ומתן עם רובינשטיין בארצות הברית. ואז אנשי פרס נגד רבין עשו לו את ערפאת. רבין לא רצה את ערפאת, חשב שערפאת הוא טרוריסט עד יומו האחרון, חשב שערפאת הולך לבנות כאן מדינת טרור, כלומר מדינה שתהיה המשך המאבק המזויע נגד מדינת ישראל, ולכן רבין נכנס לאוסלו באילוץ פרסיסטי, והבין שיש לו שתי ברירות, או שהוא מוביל את התהליך ולכן הוא יכול לבלום אותו, או שמדיחים אותו במפלגת העבודה, ופרס מוביל את התהליך, ואז נוצרות עובדות אירוורסיביליות, כי ערפאת ואבו מאזן זה שני כתבים מנוגדים בתנועה הלאומית הפלסטינית, כי ערפאת זה הממשיך של המופתי, ואבו מאזן זה הממשיך של הנששיבים. ולכן כל התמונה שאודי מתאר היא כולה לא נכונה, כי הוא לא עושה את ההבחנה מה ההבדל בין אלון לדיין, מה ההבדל בין רבין לפרס, מה ההבדל בין ערפאת לאבו מאזן, מה ההבדל בין הרשות לחמאס. אצלו זה הכל בקטגוריות כלליות שהן כולם טעות אחת גדולה. הערבים, הערבים, הערבים. זה פשוט לא נכון. זה לא נכון, הוא פרופסור, אבל הוא טועה מההתחלה עד הסוף. אני לא פרופסור, אבל הוא טועה מההתחלה עד הסוף, ולכן אם היית מכניס אותנו לאימות, אם אפשר, שזה לא יעצבן גם אותו, אז היינו מתחילים לשים את הדברים על השולחן. כשאתה בא ואתה אומר... אשלח לו את השיחה הזאת, כשאתה בא ואתה אומר, כשאתה בא ואומר שרבין, רבין, הוא הפך את רבין לכהניסט, אתה מבין לאן זה הולך? כי הוא לא מבין את ההבדל. התפיסה של תוכנית אלון זה פשרה טריטוריאלית, התיישבות בבקעת הירדן וויתור. זה היה מתאים בשלב של אלון ורבין. המציאות היום היא אחרת. היום המנהיגים שמובילים את הקו הזה זה שני האהודים, אהוד ברק ואהוד אולמרט. ולכן הם מדברים על פתרון של חלוקת ארץ ישראל. זה הוויכוח עם משה ברנט, שאנחנו לא יכולים לנהל אותו, שהוא לא יתעצבן חס וחלילה. אני רוצה להבין משהו, שני האהודים הם מובילים את תנועת הקפלניסטים? כן, חד משמעי. הם המנהיגים? לא, הם לא מנהיגים, אין לתנועת הקפלניסטים מנהיגים. לא, מובילים ומנהיגים זה בני דודים. לא, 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 תשמע, לתנועת הקפלניסטים יש מה שנקרא התפרצות ספונטנית של מאות אלפי אנשים שהבינו באופן אינסטינקטיבי, אינסטינקטיבי, הם לא עוסקים במשפט, לא מי ממנה שופט ולא אם יש בוועדה שני עורכי דין או שלושה עורכי דין ולא אם יש שם שני שופטים או ארבע שופטים, אנשים הם לא בוגרי הפקולטה למשפטים. למה אלפים יצאו לרחוב ועדיין יוצאים לרחוב? כי הם הרגישו שהמהפכה היא לא מהפכה משפטית, המהפכה היא מהפכת הציונות לתנועה תיאולוגית, משיחית, קטלנית. הם הבינו שפה מולם מתנהל תהליך אחר לגמרי. אנחנו יצאנו מהגולה לא בשביל להקים כאן את מדינת בר כוכבא רבי עקיבא ולחזור על פרשת מצדה ב'. את זה הם הבינו. ולכן אלפים יצאו לרחובות. הם לא משפטנים. ולכן לאלפים האלה אין מנהיג. שני האנשים ברמה האינטלקטואלית החזקה שיכולים להסביר את העניין, זה אהוד ברק ואהוד אולמרט ונוספים. אם היית מראיין, גם ציפי לבני הייתה מספרת לך את זה, וגם אחרים. כלומר, כל המהלך הקפלניסטי, וכל המהלך הזה הוא מהלך עממי רחב, שבו נקרא לזה ככה, עם ישראל היושב בארץ ישראל
הבין שהוא עומד בפני שינוי גורלי שידחוף אותו למציאות בר כוכבאית, רבי עקיבאית, שבסוף אנחנו נשב על המצדה עם נשק גרעיני. זה התפיסה. עכשיו, הם לא מנסחים את זה כמוני, כי אני במקצוע שלי פילוסוף, ולכן אני יכול לנסח את המציאות בקווים חדים, אבל אנשים לא מנסחים את המציאות ככה, הם מרגישים את זה בבטן, ולכן אלפים יצאו לרחוב מהבטן, לא מהמוח. אם היית תופס אחד ואומר לו, תגיד על מה אתה בדיוק מפגין כאן, הוא לא היה נותן לך את ההרצאה שלי. אבל אם אתה שואל אותי, על מה אלפים יצאו לרחוב שבוע אחרי שבוע, שבוע אחרי שבוע, הם לא יצאו לרחוב בתור עורכי דין ומשפטנים, אלא הם יצאו לרחוב כי הם הבינו שהרביעייה הזאת של לוין, רוטמן, סמוטריץ', בן גביר, מחזיקה את ביבי, והוא מחזיק אותם, וכל החמישייה הזאת הולכת להביא את ישראל למסלול היום ונורא. ואת המסלול הזה מתארים מוישה פייגלין ופרופסור הס. ואני מתאר את זה עד הסוף, כי הם מתארים את זה חצי דרך, אבל אני מתאר את זה עד הסוף. זאת אומרת, המדינה של רבני המכינה באלי, זה מדינה פשיסטית עם כיפה וציצית, עם כל התופעות הנלוות. וכמובן נכנסים פה לאימות חבל על הזמן, לא רק עם המזרח התיכון, אלא עם כל העולם המתקדם, עם כל העולם המערבי. בגלל שאז אנחנו פה הולכים למאבק של ראש בראש, וכשאתה אומר להם הולכים למאבק בראש בראש, הם אומרים טוב מאוד, אלוהים איתנו. ישראל פתח בשם, אלוהים איתנו חביבי, אנחנו ואלוהים הולכים ביחד. אנחנו מסתערים והוא נותן לנו רתק. אצלי אבל אין אלוהים שייתן רתק, נשאר רק מי שמסתער. בוא נעצור פה, ואני מציע... אתה רואה איך השיחות בינינו מתפתחות. בוא נעצור פה. אין בעיה. ואני מציע שהנושא הבא שתחשוב עליו, למה כשבן גוריון, שהוא בעד, כמו שאתה מגדיר אותו, ז'בוטינסקי. ז'בוטינסקאי, הגיע למלחמת העצמאות בלי צבא של ממש. אנחנו נדבר על זה. מה, איזה צבא הוקם על ידי ההגנה והפלמ"ח, מתי בן גוריון נכנס לתמונה, הטביע בהם זלזול מוחלט, אתה יודע טוב מאוד שהוא היה בכנס של הפלמ"ח, ואמר להם, חבר'ה, כולכם צריכים להיות בצבא הבריטי. ואז יצחק שדה אמר, מי יחזיק את הרובה העברי? ונגיע לזה, גם סוך כדי המלחמה, למה הוא רצה להחליף את כל הפיקוד הפלמחי בפיקוד של יוצאי הצבא הבריטי, כי בהם הוא ראה את אנשי האמון האישיים שלו, טוב. כדי לנהל את מלחמת העצמאות. לא נעשה את זה עכשיו. אז מתי שאתה רוצה. מתי שאתה רוצה. אני איתך, מתי שתגיד, אני איתך. ביי. אני אוהב את זה. ביי ביי. אהבתם? לחצו לייק. חשוב בעיניכם? לחצו שיתוף. פרטים נוספים לרכישת ספרים בכותרת. להתראות בסרט הבא.